קח! בוא, קח, מיקי, בוא, מיקי. לא יש לכם, תעשו לכם. תלטפי אותו קרין, תלטפי אותו. שב מילקי. שב. שב. תלטפי אותו, לא לזוז. בוא. מילקי. אתה אוהבת את מילקי קרין? כן. בוא. בוא. תחפוש את זה, כאילו זה נקניקייה. אל תיתן לו לשחק עם זה כאילו באוויר. קח, מילקי. שב. מה זאת אומרת? קח. ארצה. להסתובב לי ככה? קרין, קחי. ארצה. יחד, כן, כן. עאידה! מילקי. שב. הוא ישב לה, מילקי, תגיד לי קרין, תבוא תיקח את זה. תגיד לי קרין, כאילו שתבוא תיקח את זה. קרין, בואי, קחי את זה, בואי. קחי את זה, תביא לו שישחק עם זה. בואי. בואי, נו. בואי. זה עצם, בואי. זה אבן. שחקי את זה איתו. אבן, נו, תחכי איתו. תלטפי אותו, תגידי לו כלב טוב, תלטפי אותו. תלטפי אותו קרין. אתה לא צריך? מילקי ארצה. ארצה. תלטפי אותו. כלב טוב, תגיד לו כלב טוב כל הזמן. זה כלב. כלב טוב, לכי תלטפי אותו, לכי. זה כלב, אתה חונק אותו. תעמדי, תשבי ליד אבא. בואי. בוא. אני לא יודעת קצת לעשות מפה. היא לבד יודעת, תעזוב אותה. כן. תגידי לו כלב טוב מילקי. הוא אוהב שככה מפנקים אותו. אבל תסתכלי אליי. תשבי לידו, תלטפי אותו חמודה. תשבי. רטוב? לא, זה לא רטוב. תלטפי אותו. תלטפי אותו. תלטפי אותו, תגידי לו כלב טוב מילקי. באתי לבקר אותך מילקי. אתה עושה לנו הצגה, אתה מפסיק את גם כן. עבוד. שב מילקי. שב. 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 אני קמה מפה. שפה. קח מילקי.
אהלן זוהר. את רוצה מים? את רוצה מים? ארצה. תני לאבא. תני לו. כך. לא למילקי, לאבא. עשית את אבא של הכלב? לא נורא, שמילקי אוכל. רואה איך אוהב שערות סבתא? תני לו עוד חתיכה, תני לו. כך. תני לו. כך. תביא לו את המקל יותר קרוב. כך. הוא לא אוכל. חיישרים. תביא גם לזוהר מים. לא, אתה גם רוצה? חכי ב... מה, מילקי אוכל שערות? רוזה, תשלי עליי. לכי שבי ליד דוידי, לכי. אני לא יכולה לראות קר. אבא מילקי מעדיף בשר. לכי שבי רגע שם, רב. קר. זה ברור שהוא מעדיף בשר, אבל כל הנקניקיות כבר נגמרו. קר. למטה, אבא, חושבים באו עוד 10